שיר קטן אשיר עלך, כי אני אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך. טלי יקרה שלי, אהובה שלי, אני מאחל לך שתגשימי את כל החלומות שלך, שתצמחי, שתפרחי, שתגדלי לכאן שאת רוצה. אנחנו כמשפחה תמיד נעמוד מאחורייך, אוהבים אותך. לא, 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 לא. אמא, מזל טוב, עד 120 שנה, המון אושר, בריאות, הצלחה, בגן, בחיים, איתנו, עם אבא, באמת שיהיה לך המון המון אושר, בריאות, עד 120 שנה, שתמיד החיוך הוא לא יראה לך מהפרצוף, שתמיד תמשיכי להיות מי שאת. תודה רבה על כל דבר על כל דבר ודבר שאת נותנת לנו בחיים האלה, באמת, זה לא מובן מאליו, באמת תודה רבה. אל תשכחי שאת מתחילה את גיל 30 עם 20 שנות ניסיון, שזה לא מה בכך. אוהבים אותך מאוד מאוד, תודה רבה על כל דבר ודבר, עד 120 שנה. אמא, מלא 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 מזל טוב, עד 120 שנה, המון בריאות, אושר ואושר, שמחה ואהבה. אני אוהבת אותך מלא מלא מלא, אני מאחלת לך שתגשימי את כל מה שתרצי. תודה שאת פה תמיד לצידי, אני אוהבת אותך אין יותר כמה, וזה באמת הברכה הכי קצרה שיכולתי לעשות, כי אין מילים יותר כמה אני אוהבת אותך וכמה אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אוהבת אותך מלא, מאיה. טלי היקרה, שיהיה לך המון המון מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, הצלחה, ובאמת שתמשיכי ליהנות מכל רגע. אימוש, אהובה שלי, המון מזל טוב, עד 120, אני מאחלת לך קודם כל בריאות, הרבה אושר, שתמשיכי לבלות, שתמשיכי ליהנות, שתמשיכי להיות האישה הכי מדהימה בעולם. בנימה אישית זו אני אגיד שאיזה כיף שזכינו אחת בשנייה, את באמת החברה הכי טובה שלי, את אשת הסוד שלי. אני מאחלת לך שתעשי רק מה שעושה לך טוב, ובאמת אוהבים אותך הכי הרבה שבעולם. מזל טוב ליום הולדתך, אנחנו מאחלים לך הרבה בריאות ואושר, תמשיכי בדרכך המוצלחת, אנחנו גאים בך ואוהבים אותך, ומקווים תמשיכי להיות בשמחת חיים כל הזמן עד 120. נטלי, ביתי, מזל טוב שאת ועד 50, אנחנו מאוד גאים בך, ותמשיך להיות כמו שאת, חביבה, יפה ומתוקה. כל המשפחה אוהבים אותך, כולל אלון במיוחד וראם משה. גם, והרבה הרבה ילדים ונכדים יהיו לכם. אמן. יש פה אישה, קוראים לה טלי. היום היא חוגגת יום הולדת 50. יום הולדת 50, יום הולדת 50, יום הולדת 50, מזל טוב! טלי שלנו, המון המון מזל טוב והגיח לגיל 50. רצינו לאחל לך הרבה בריאות ואושר. ושתמשיכי להיות עוד המקסימה ואהובה. אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך הרבה שנים טובות ומאושרות. אני רוצה להגיד לך באופן אישי תודה רבה על זה שאת אחותי ושאני אוהבת אותך מאוד מאוד. ואני מודה כל יום שזכיתי בך ועל כל השנים הטובות, וביחד כולנו רוצים להגיד לך מזל טוב! אוהבים אותך! רצינו לאחל לטלי, אחותי הגדולה, מזל טוב עד 120 שנה, בגיח לגיל 50, זה חצי הדרך, יש לך עוד הרבה שנים לפנייך. רצינו להגיד לך המון מזל טוב, עד 120 שנה, בריאות, אושר ואושר, ולהגיד לך תודה, שאת תמיד לצידנו ומקשיבה לנו ותומכת ועוזרת, ותמיד נמצאת שם שאנחנו צריכים אותך. אוהבים מאוד מאוד, אורית, אני, אחיך, וראים שהוא ישן כבר, נזכרנו מאוחר בלילה, לא משנה, ואימי, אימי פה. ונוגה מאחורה, את רואה את נוגה מאחורה? זה משפחת הכלבים אנחנו.
זהו, מזל טוב. מה שאבי אמר. גיסתי היקרה, אני מדליקה משואה זו לכבוד יום הולדתך ה-50. אני מאחלת לך הרבה אושר, בריאות, שמחה, הצלחה, ואם לא הקורונה, היית פה איתי עכשיו. אבל אולי בהמשך, אני אוהבת אותך מאוד מאוד, מחבקת אותך מרחוק, ומקדישה לך את הריקוד הבא עם רקדנית הליווי שלי. חברתי היקרה, מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-50. אוהבת אותך, שמחה שיצא לי להכיר חברה מדהימה כמוך. שתהיי מאושרת ובריאה יחד עם אלי והילדים. חולה עלייך. עד 120. מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת, שיהיה שרי יום הולדת היום יום הולדת היום יום הולדת לטלי חג נשמח בזר לפורח היום יום הולדת לטלי טלטול שלנו המיוחדת שחוגגת היום יום הולדת 50 לכבוד הגיל המיוחד והגול כל כך נאחל לך המשך מוצלח ומשובח תמשיכי להתפתח ולהגשים עצמך. המשיכי למצוא סיבות רבות לצחוק ולחייך. המשיכי ליהנות ממשפחתך הנהדרת. את צוף החיים המשיכי לגמוע בשמחה. ובכל יום ויום ראי בעמלך ברכה. אוהבים. אוהבים. השאשאי. חברה אהובה שלי, הרבה מזל טוב ומולדת שמח, הרבה אושר, בריאות. שהשנה תגיעי בבית הרבה שמחות, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אוהבת אותך, מחכה כבר למפגשים שלנו. זכיתי בחברה מהממת. מאחלת לך את כל הטוב שיש בעולם, את כל מה שאני מאחלת לעצמי, ובעזרת השם שנחגוג לילדים שלך. אוהבת אותך, הרבה הרבה מזל טוב. טלי היקרה שלנו, מזל טוב ליום ההולדת, עד 120. אנחנו אוהבים אותך מאוד. תודה רבה על הדאגה, על האכפתיות, על האהבה, על החום. יש לך חלק גדול וחשוב אצלי, אצלנו, ואת יודעת את זה טוב מאוד. מאחלים לך הרבה הרבה מזל טוב ונשיקות מאיתנו. טלי, מזל טוב עד 120 של שנים יפות, מוצלחות, טובות, מענות, ושיהיה רק טוב. תהנו, תהני, אמן ואמן. ביי. ביי. מה שאת חושבת
ותודה חלון. מזל טוב דודה טלי, המון אושר, בריאות, שמחה, אהבה, הצלחה בכל דרך שתלכי, את מקסימה ונהדרת, עם אוזן קשבת, עם לב ענקי, גננת מדהימה ודודה מאלפת, אנחנו אוהבים אותך. טלי, מהממת אחת, מזל טוב עד 120, 50 זה גיל גיל, את מחליפה קידומת, את עוברת לקידומת חדשה, אני מאחלת לך אושר, בריאות, כושר כמובן שאיתי, מאחלת לך שתמשיכי להיות מישה, את מדהימה ומקסימה, תעשי את מה שאת עושה על הצד הטוב ביותר, והכי חשוב שתעשי רק מה שאת אוהבת, נשיקות, מזל טוב ויום הולדת שמח. טלי, שתדעי לך, זה כבר הפעם העשירית שמור מקליטה אותי כדי לברך אותך, ואני מה זה רוצה להשקיע בברכה? אני מאחלת לך יום הולדת שמח, טיולים, הנאות, הצלחה בכל אשר תפני, נחת מהילדים ומאלי ומכל הסובבים אותך. אני אוהבת אותך מאוד, את בחורה מקסימה, את נהדרת, את מתוקתקת, אין הרבה כמוך בעולם. אני שותה איתך לחיים, לחיי הטיולים, לחיי החברות, לחיי האהבה ולחיי הטיול הבא. מזל טוב אהובה. טלי, מזל טוב לרגל יום הולדת ה-50, המון בריאות, עושר ועושר, נחת מהילדים, זוגיות טובה, אוהבים אותך. נטלי היקרה, מזל טוב, בריאות, עושר, שמחה, עד 120 שנה, אוהבת יובל. אוהבות אותך עד 120. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לטלי. טלי יקרה, ליום הולדתך ה-50, אני מאחלת לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, שמחה, הצלחה בכל מעשה ידייך, שתתברכי בבריאות איתנה, שתהני מכל סובבייך, את בחורה מקסימה, את מהממת, את חברה טובה, ומאוד אהודה ואהובה, מאחלת לך אריכות ימים ושנים, בריאות הנפש ובריאות הגוף, אוהבת אותך יפה שלי. רוצה יבוא עם מה שאת אוהבת, בוא תעשי רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת שיהיה לך טוב, תעשי היום יום הולדת, היום בצרגה? אני אלי הבן של שולה ואברהם שרבי. אני טלי הבת של תקווה ומשה ממה. שותים כוסית זו לחיי מדינת ישראל. רק מה שאת